בשיעור הקודם עמדנו על הכוח של המעשה, כל פעולה שאדם עושה בעולם הזה, מהי המשמעות של הדברים בעולם הרוחני. כאן בפרק י' ג' עובר רבי חיים מוולוז'ין להסביר את כוח הדיבור של האדם. פרק י' ב' עוסק בכוח המעשים של האדם, פרק י' ג' בכוח הדיבור, ופרק י' ד' בכוח המחשבה, שהם מכוונים כנגד נפש, רוח ונשמה, כפי שהוא מסביר בהמשך. אז נראה דברה בפרק י' ג'. וכן בעניין ההתעוררות של למעלה על ידי בחינת הדיבור, אמר עמוס הנביא עליו השלום, כי הנה יוצר הרים ובורא רוח, ומגיד לאדם מה שיחו. כי אמרו בזוהר שלשון הגדה שייך על רזה דמילתה. בפסוק כתוב, כי הנה יוצר הרים ובורא רוח, שזה הקדוש ברוך הוא, ומגיד לאדם מה שיחו. מה צריך להגיד לאדם, מה דיברת? כל אדם יודע מה הוא דיבר. מה צריך לומר לו? הוא מגיד לאדם מה שיחו. אז הוא אומר שלשון הגדה שייך על רזה דמילתה. הלשון של ההגדה, כך אומר הזוהר הקדוש, שבכל מקום שכתוב הוא מגיד, ולא רק אומר, יש ויומר ויש הגדה. כשכתוב הוא מגיד לאדם, זה שייך על רזה דמילתה, כלומר על סוד הדבר. וכוונת הפסוק לומר, שהקדוש ברוך הוא מסביר לאחר מכן לאדם, הוא מגיד לאדם מה שיחו. אומר לו, אתה יודע מה שהדיבור שלך עשה, כמה הוא פעל, איזה כוח יש לאדם בכוח הדיבור. וכאן הוא ממשיך ומרחיב, הזהיר כאן את האדם, מחמת היותו אתה בזה העולם השפל, שאינו רואה ומשיג הבניין או ההריסה חס ושלום הנעשה למעלה בעולמות מכל דיבור ודיבור שלו, ויכול להעלות על דעתו חס ושלום לומר, במה נחשב דיבור ושיחה קלה שתפעל שום פעולה ועניין בעולם, אבל ידע נאמנה שכל דיבור ושיחה קלה שלו, לכל אשר יבטא בשפתיו, לא יתעביד ואינו הולך לבטלה חס ושלום. הוא אומר, כאשר האדם נמצא בעולם הזה, והוא רואה את העולם החומרי, הוא לא רואה את הממד הרוחני שקיים בבריאה, והרי ידוע על פי תורת הסוד, שהיקום שלנו הוא בסך הכל יקום אחד מתוך כמה יקומים מקבילים, שכאשר הקדוש ברוך הוא ביקש לברוא את העולם, הוא הוציא פרץ אור, שהאור הזה ככל שהלך והתרחק ממקורו, כך הוא הלך ונעשה פחות רוחני ופחות רוחני עד ההתגשמות המוחלטת, שזה בעצם היקום שלנו, שאגב דיברנו על כך שזה מאוד מקביל לתיאוריית המפץ, שהתחילת התאהבות היקום הוא באור. רק למדענים אין כלים לגלות את היקומים הרוחניים המקבילים הגבוהים יותר, אצילות, בריאה, יצירה, הם יודעים מה קרה שם בתחתית עולם העשייה, מה שהמקובלים מגדירים בשם עולם העשייה, שזה היקום שלנו שנמצא בתחתיתו. כל פעולה שאדם עושה כאן, כל דיבור שהוא מדבר כאן, הוא מרגיש מה בעצם כבר עשיתי. אם הוא לוקח למשל איזה תותח ויורה פגזים, או שוטר שהולך ברחוב ומסתובב עם אקדח, אם הוא שפוי, הוא לא יוציא את האקדח ויתחיל לירות לכל עבר. כי הוא מבין שיש כאן משמעות, אם אני יורה לכל עבר, אני פוגע באנשים. לעומת זאת בדיבור, מכיוון שאנחנו חיים בעולם החומרי ורואים את החומר, ובדיבור לא רואים את התוצאות, לא רואים מה זה פועל ביקומים הרוחניים האחרים, אז אומרים חכמי הקבלה, אתה עלול לדבר ולא להרגיש מה אתה עושה. הן לחיוב והן לשלילה. כלומר, גם כאשר האדם מדבר דיבורים טובים, כמו דיבורים שמעודדים את הזולת, מסמכים את הזולת, דיבורים של תורה, דיבורים של תפילה, הוא בסך הכל מוציא אוויר מתוך הגוף ומדבר. אבל הוא לא רואה את ההשלכות הרוחניות, עד כמה זה בונה ויוצר ועושה בעולמות הרוחניים האחרים. לעומת זאת, יש מי שכן רואה. אנחנו בהמשך נראה, הוא מפרט לנו יותר את העניין הרוחני של מה שקורה שם. כך גם לצד השלילי. כאשר האדם מדבר בעולם הזה, והוא מקלל, מנבל את פיו, אפילו סתם מספר בדיחה לא נקייה. הוא אומר, לא פגעתי באף אחד, רק הצחקתי את האחרים. אבל כל ניבול פה, כל דיבור שהוא לא במקום, כל כללה שאינה ראויה, אם הוא מבזה את השני, גורם לו להתכווצות בלב, זה גם, אנחנו התרגלנו לזה, לא שמים לב לעוצמה של הדיבור. האדם יכול בדיבור לגרום לאחר התכווצות בלב, זרימה שונה של אדם, אודם בפנים, לובן, כמו שהגמרא אומרת, שהמלבין פני חברו ברבים, כאילו שופך דמים. למה? דאזיל סומכה ועתך עיוורה. הולך האדום, בהתחלה הוא מזרים לו דם לפנים, אחר כך הכל יורד, והתנודה הזו שהדיבור גרם לאדם השני את הזרימה של אדם, את התנועה הזאת בתוך הגוף, אצל הקדוש ברוך הוא, זה נחשב סעיף של רצח. יש אדם שופך את דמו של השני החוצה, ויש אדם שגורם לו לתנודות פנימיות, שאצל הקדוש ברוך הוא יש לזה משקל אחר לחלוטין, מכפי שזה נתפס כאן בעולם הזה. לכן הוא אומר, אבל ידע נאמנה שכל דיבור ושיחה קלה שלו, לכל אשר יבטא בשפתיו, לא יתעביד, ואינו הולך לבטלה.
שלא יחשוב אם הדיבור יצא ואני לא רואה אותו יותר, אז זה סתם גלי קול שנעלמו, אלא תדע שהם קיימים. והוא ממשיך ומסביר שככל היוצא מפיו יעשה למעלה, הוא מעורר כוח עליון, הן בדיבור טוב מוסיף כוח בכוחות הקדושים, כמו שכתוב, ואשים דבריי בפיך וגומר, לנטוע שמיים וליסוד ארץ, שאדם בדיבורו נוטע ויוצר. ובזוהר פרשת אמור, דלת לך מילה ומילה, שאין לך מילה ומילה, וכו', ומן דאפיק מילה קדישה מפומה, מי שמוציא מילה קדושה מפיו, מילה דאורייתא, דברי תורה, אפילו דיבור אחד, מדבר פה על מילה אחת, התעביד מנקלה וסליק לאלה, נעשה מזה קול ועולה למעלה. והתערו קדושי מלכה אילאה ומתעטרן ברשה. מתעוררים קדושי המלך העליון ומעטרים את ראשו. זה על דרך המשל כמובן, הקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף, אבל על דרך המשל עד כמה הדיבור של האדם פועל למעלה. כלומר, מגיע למקומות מאוד גבוהים שהם בבחינת ראש. וכדן השתקח חדוותה לאלה ותתה. ואז נמצאת שמחה למעלה ולמטה. ועיין באורך פרשת ויקל ראשית זין עמוד א', נוראות נפלאות, עניין הדיבור של מילין קדישין דאורייתא, מילים קדושות של התורה, אומר תראה שם דברים מדהימים, שכל עלמין נהירין מחדוותה, כל העולמות העליונים מאירים משמחה. כשיהודי פה מדבר דברי תורה, הוא מרגיש מה כבר עשיתי, במקום לקרוא עיתון, עיתון קשר כמובן, אבל הוא אמר במקום זה, נפתח ספר, נלמד הלכה אחת, והספיק לומר כמה מילים ועצרו אותו. אשתו קרא לו לפתע. אבל בשעה שהוא דיבר, כל עלמין נהירין בחדוותה. ושמחות וגיל תבונה בהיכלין קדישין אילאין. שמחות וגיל מגיע שם בהיכלות של הקדושים עליונים. ומעטרן להו בעטרין קדישין. ומעטרים אותם בעיטורים קדישים. כלומר, בכתרים עליונים, בכתרים קדושים. אלה מילים שעבורנו נראים מאוד בלתי מובנים, מה זה הכתרים האלה, מה המשמעות, אבל לפחות נבין שיש פה דברים גבוהים. וכן מבואר במקומות רבות בתיקונים, שמכל דיבור וקול והבל דאורייתא, כלומר העדים שיוצאים מהפה, זה נקרא הבל, כל הדיבור שאדם מדבר, הקול שיוצא, שמכל דיבור וקול והבל דאורייתא, עוד הצלותה של תורה או של תפילה, נבראים כמה מלאכים קדושים. מישהו חושב על זה שכשהוא מדבר הוא יוצר עכשיו איזה יצור רוחני? אבל הוא אומר, תדע שזו האמת. כשאדם מדבר, הוא יוצר מלאך רוחני בדיבור שלו. ובהפך, בדיבור אשר לא טוב חס ושלום, הוא בונה רקיעים ועולמות של שו לסמך מהם רחמנה לצלן. כשאדם מדבר דיבורים לא טובים, של ניבולי פה, של כללות, של דברים גרועים, אז הוא בונה רקיעים ועולמות של שו, של שקר, של קלקול, לסמך מהם. וגורם חס ושלום הריסת וחורבן העולמות, סדרי המרכבה הקדושה נוגעים לשורש הדיבור. ועיין זוהר פרשת צו דף למד א' עמוד ב', דהה לת לך תו וביש, שאין לך טוב ורע וכו', ואוי להם לבריות שרואות ואינן יודעות מה הם רואות. כלומר, אין לך טוב ורע שאדם מבין בעולם הזה את המשמעות שלהם, ובהמשך ממשיך ואומר, ואוי להם לבריות שרואות, זאת אומרת, בן אדם בעולם הזה רואים, ואומרים, אני רואה את המציאות, ואינם יודעות מה הם רואות. בפועל אתה לא רואה את המציאות האמיתית. אדם רואה, אנשים מדברים, הוא רואה רק את הכיסאות ומה שיש בסביבה. אבל הוא לא רואה את מה שבמציאות יוצא מהפה באותה שעה, מה נברא ונוצר באותה שעה. כי אין לך דיבור שאין לו מקום. גם הדיבורים שאנחנו מדברים, הם לא נאבדים, אלא הם נשארים קיימים. אדם שבנה בית, בנו פירמידות במצרים לפני אלפי שנים, עד היום הפירמידות קיימות. הוא אומר, גם הדיבור הזה, תדע שהוא נשאר קיים, ואין לך דיבור שאין לו מקום, שהוא נמצא וקיים באיזה מקום. כי עוף השמיים יוליך את הכל, כך כתוב בספר קהלת, כי עוף השמיים יוליך את הכל. על פי הפשט זה הפשט, שהסודות מתגלים. אבל מה זה כי עוף השמיים, יש לך עוף שבאמת מוליך קולות בעולם, לוקח קול מפה, מעביר לשם? על פי הסוד, מה פירוש כי עוף השמיים יוליך את הכל? אומר הזוהר הקדוש, וכמה אלפי מראה דגדפה, כמה אלפי בעלי כנפיים. מה זה בעלי כנפיים? זה כינוי למלאכים. עוף השמיים פה זה כינוי למלאכים, שהם גם בעלי כנפיים. כמה אלפי מראה דגדפה, כמה אלפי בעלי כנפיים, דאחדין לה, שאוחזים את הדיבור שאדם מוציא מהפה, וסלקין לה, למראה דמדין, מעלים אותו לבעלי הדין, כלומר לבית דין של מעלה, ודיינין לה, ודנים אותה, בודקים מה הדיבור הזה, טוב, לא טוב, ולפי זה הדברים פועלים. הן לטוב או להפך חס ושלום, כמו שכתוב בזוהר לכלכה דף צדיק ב' עמוד א', ופרשת קדושים הנזכר לאל, ולת לך מילה ומילה וכו'. וכמה כסתורין
מתחברין עימי דאהו קלה. כשאדם מדבר דיבור לא טוב, אז הוא אומר, תדע כמה כסתורין, כסתורין זה מלאכי חבלה, מתחברין עימי דאהו קלה, שמתחברים איתו, עם אותו קול, קול מקולקל, אז הוא עצמו מקולקל, יוצר מציאות מקולקלת, וגם הם באים ומתחברים, מתאחדים, הלך מין למינו. עד דסלקה ויתער, אתר דתהום רבה. עד שעולה ומתעורר המקום של התהום הגדול, תהום רבה. זה שכינוי למקומות הגרועים שיש מהצד הרוחני. וכמה מתערין על ידי ההוא ברנש, כמה מתעוררים על האדם ההוא, כלומר משחיתים, מזיקים, כמה מתעוררים על האדם ההוא להזיק לו. ואי למן דאפיק מילה בישה מפומה, אוי למי שמוציא מילה רעה מפיו. כך אומר הזוהר הקדוש, שאדם אומר דברים לא טובים, אבל הוא מרגיש שמש בזה, העליב את אשתו, פגע בחברים, עשה נזק, דברים שאסורים על פי ההלכה בדיבור, אבל הוא דיבר, נודר ולא קיים. אלה דברים שמזיקים לו עצמו. הוא כתיב, למה יקצוף האלוהים על קוליך וחיבל את מעשה ידיך? עוד פסוק בקהלת, למה יקצוף האלוהים על קוליך וחיבל את מעשה ידיך? מה זה קוליך? זה הדיבור. ואמרו, במסכת ערכין דף תתוו, גדול האומר בפיו מן העושה מעשה. ואמרו זיכרונם לברכה, כל המחליף בדיבורו, כאילו עובד עבודה זרה. בלי ההקדמות האלה, דברי חזל לא מובנים. למה כל המחליף בדיבורו, שאמר כך ואחר כך חזר בו, ואמר דברים אחרים, כאילו עובד עבודה זרה. אדם שיתחייב למישהו, שייתן לו משהו, צריך לעמוד בדיבורו. אף על פי שיש דברים שבדיני ממונות, אי אפשר לחייב אותו. אדם שאומר לחברו שהוא מבטיח לו שייתן לו איזה מתנה, אחר כך הוא מתחרט, הוא לא חייב לתת לו. בדיני ממונות, אם ייקח אותו לבית דין, הוא לא חייב לתת לו, כי לא עשה קניין. אם עשה קניין, זה משהו אחר. אם הוא דיבר לענייני צדקה, אמירתו לגבוה כמסירתו לידיעות. אדם שאמר שסכום פלוני אני נותן לצדקה, אז זה כאילו שעשה כבר קניין עם הצדקה. בעניינים רוחניים, הדיבור יוצר את המציאות. אבל כלפי חברו, בענייני חולין, שאומר לחברו, אני אתן לך כך וכך, הוא לא יכול אחר כך לתבוע אותו לבדין, למה אתה לא נותן לי? יגיד, לא רציתי לתת, עכשיו אני לא רוצה לתת. כי הוא לא עשה עדיין קניין. אבל בכל זאת, מוצא שפתיך, תשמור, חשוב שאדם יקפיד על דיבורו. זהו שכתוב, הוא מגיד לאדם מסכו. עכשיו הוא חוזר לפסוק שאמר בתחילת הפרק, שזה הביאור של הפסוק, הוא מגיד לאדם מסכו, שהקדוש ברוך הוא אומר לאדם, מה הסוד של השיח שלו, מה יצא מהדיבורים שלו. כי בעולם הזה הוא לא יודע, רק אחרי שבא לשם, הקדוש ברוך הוא מגלה לו את הסוד, אומר לו, תראה מה הדיבורים שלך עשו, מה מילה של תורה, תראה איזה עולמות היא יצרה, ומצד שני חס ושלום להפך. רצה לומר, שבעת עמוד האדם לתת דין וחשבון לפניו יתברך, אז הוא יתברך, מגיד לו הסוד רזה דמילתה, מה שגרם שיחו למעלה בעולמות העליונים. כמו שנתבאר לאל, שלשון הגדה פירושו רזה דמילתה, הביא שם את דברי הזוהר, שכל מקום שכתוב הגדה, מגיד, זה עניינים של סוד הדבר. לכן כשמדברים על למשל אגדות חז"ל, אז זה טעות לחשוב שאגדות חז"ל, כמו שבעברית של היום, חושבים שאגדה זה פטפוטי דברים. כך בעברית של היום זה שיבוש שבא מהמשכילים בגרמניה, שהם נלחמו בתורה ובמצוות, ופרקו עול תורה מעל עצמם. אז הם לקחו את הדברים הכי גבוהים של סודות התורה, באגדות חז"ל, וכשרצו ללעוג על איזה דבר שהוא לא רציני, סיפורי סבתות, אמרו זה אגדה. כביכול לקחו את זה מדברי חז"ל והעתיקו את זה לשם. כמו שאמר אותו אדם, אם תרצו, אין זו אגדה. מה הוא התכוון במילים האלה? שאגדה זה דבר שהוא לא רציני, אבל אם תרצו, אז זה כן יהיה רציני. ולאמיתו של דבר, אסור לנו להשתבש ולהימשך אחרי הטעויות מהסוג הזה. אגדה, אגדות חז"ל, אדרבה, זה מתייחס לסודות הפנימיים של התורה. כמו שהוא אומר כאן, מגיד לאדם מסכו, זה לא רק אומר לאדם מסכו, אומר זה בשטחיות, אבל מגיד לאדם, הוא נותן לו את הפנימיות של הדברים. גיד זה מה שמקשר, כמו שיש גידים באדם. ומגיד זה אומר לו מה קשור לאותו דבר, מה מתחבר, מה משתרש מאותו עניין. עד כאן פרק י' ג', דיבר כאן על הדיבור. עכשיו עובר לדבר על המחשבה. פרק י' ד'. וכן על ההתעוררות של למעלה על ידי בחינת המחשבה, אמר דוד המלך עליו השלום, היוצר יחד ליבם, המבין אל כל מעשיהם. והיה צריך לומר, המבין כל מעשיהם. מה זה אל כל מעשיהם? על זה הוא כבר דיבר למעלה. על זה הוא אומר, ולמעלה בפרק י' ב' פירשנו על בחינת המעשה.
ויש לפרשו גם כן על בחינת המחשבה. למעלה הוא הסביר שהמבין אל כל מעשיהם, שהקדוש ברוך הוא מחשיב את התוצאות של המעשים, אל כל מעשיהם, לאיפה שהמעשים הגיעו. אבל כאן הוא אומר שאפשר להסביר עכשיו גם על בחינת המחשבה, והוא, כי ייתכן ששני אנשים עושים עבירה אחת, ועם כל זה אין עונשם שווה. שני בני אדם עשו את אותו מעשה, באים לעולם הבא, ההתייחסות שונה. למה? או מפני שהאחד שכלו והשגתו יותר גדולה מחברו, מצד ששורש נשמתו ממקום גבוה ועליון משל חברו. והעונש הוא כפי עניין הפגם שגרם למעלה. והפגם של כל אחד מגיע עד שורש נשמתו. כל אדם, לפי דרגתו, לפי יכולת שכלו, לפי השגתו, זה מההיבט של מה שרואים במציאות בעולם הזה, שזה התוצאה של הדרגה של אותו אדם. אבל יש את הצד הפנימי יותר הרוחני, שזה שורש נשמתו ממקום גבוה ועליון משל חברו. האריז"ל אומר שההבדלים שבין בני אדם נובעים מהמיקום של שורש נשמתם בנשמת אדם הראשון. כשהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, זה לא היה אדם כמונו. הוא היה אדם שהכל היה מרוכז בו. בכלל, בבריאה הכל היה מרוכז. הגאון מבילנה אומר שהזמן היה מרוכז. הזמן זרם אחרת מהיום. 24 שעות של יום בבריאה, זה סרגל זמן. זה היה 24 שעות, אבל סרגל זמן שונה לחלוטין משל היום. הזרימה של הזמן הייתה אחרת, היה ריכוז אחר. כל התרי"ג מצוות היו כלולות בעץ הדעת. מצווה שכללה את הכל. נשמת אדם הראשון, כל מי שעתיד לצאת ממנו, כל בני האדם, כולם כלולים בנשמתו של אדם הראשון. זאת אומרת, הנשמה של אדם הראשון היא הייתה נשמה אדירה, שכל מי שיצא אחר כך נולד בכל הדורות שאחרי, כבר היה חלק מנשמתו של אדם הראשון. אז יש אדם שהוא היה בכתף של אדם הראשון. יש אדם ששורש נשמתו במוח של אדם הראשון. יש אדם ששורש נשמתו בעקב של אדם הראשון. זה הבדל גדול בין אדם לאדם. תלוי מה שורש נשמתו. כשהוא חטא, הכל התפזר. המצוות התפזרו, הזמן התפזר, הנשמות התפזרו, הכל התפזר. והיום העבודה שעם ישראל עושה, וגם כל העולם, הגויים יש להם שבע מצוות, עם ישראל תרי"ג מצוות, שוב לחזור ולתקן ולהביא את הבריאה לשלמותה ולתיקונה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את העולם עם פגם מסוים, כדי שהאדם הראשון יעמוד בניסיון של עץ הדעת, ואז היה מתקן את הפגם, והיינו כבר עוברים למות המשיח. אבל כאשר לא תיקן, קלקל עוד יותר. ועכשיו אנחנו עובדים אלפי שנים כדי לתקן את אותו עניין. על כל פנים זה הוא אומר שיש מצב שהאדם שורש נשמתו ממקום גבוה ועליון משל חברו. והעונש הוא כפי עניין הפגם שגרם למעלה. והפגם של כל אחד מגיע עד שורש נשמתו. אם האדם עושה מצווה, אז שורש התיקון שלו לאיפה מגיע עד שורש נשמתו למעלה. אם עשה עבירה, הקלקול שלו לאיפה מגיע עד שורש נשמתו למעלה, בעולמות העליונים. כמו שכתוב בתיקונים בסוף תף ממגימל, מן דפגם לתתה, פגים לאלה. אדם שפוגם למטה, פוגם למעלה. לאתר דיתגזר נשמתה. מה זה למעלה? למקום שמשם חוצבה נשמתו. ושם קוף גף גימל עמוד א', וקד ברנש אביד חובין, כאשר האדם עושה עבירה, חובות, עבירות, מעשים לא טובים, כפו מהו ברנש, כפי אותו אדם, הכי סליק חווה לאתר דיתגזר נשמתה. כך גם הפגם שהוא עושה, ועולה למעלה למקום ששם שורש נשמתו. הוא אומר, שניים עושים את אותו מעשה, אבל זה הנזק שלו מגיע עד מקום מסוים, אצל השני הרבה יותר גבוה. כי כל אחד תלוי, יש לו נשמה יותר גבוהה, הציפיות יותר גבוהות, וממילא גם לטוב או לרחס ושלום, זה לפי המעשים שלו. אז נקרא את זה עוד הפעם, בקד ברנש אביד חובין, כאשר האדם עושה עבירה, עבירות, כפו מהו ברנש, כפי אותו אדם, זאת אומרת לפי שורש נשמתו, הכי סליק חווה לאתר דיתגזר נשמתה. כך עולה החוב שלו, העבירה שלו, למקום שמשם חוצבה נשמתו. ועונשה אי הוא סגי כפום דרגה. העונש שלו הוא לפי הדרגה שלו, כך זה יותר גדול, סגי, גדול כפום דרגה, לפי דרגתו. וכן כתב האריז"ל בשער הייחודים, רש תיקון עוונות ובפרי עץ חיים, בהקדשת שער השבת פרק א' ובגלגולים. ואינו דומה מטנף חצר המלך למטנף פלטין של מלך. וכל שכן הכיסא או בגדי תפארתו, וכל שכן הכתר. על דרך המשל הוא אומר, אדם שבא ומלכלך את חצר המלוכה, הוא יענש. אבל לא כמו אדם שלכלך את פנים הארמון. וגם הוא לא כמו אדם שהלך ושפך משהו על בגדי המלך.
וגם הוא לא כמו אדם שהלך וקלקל ולכלך את כתרו של המלך. אז כך גם כל אדם לפי שורש נשמתו, כמה שהיא חוצבה ממקום יותר גבוה, כך הפעולות שהוא עושה משפיעות במקום יותר גבוה. וכאן הוא מסביר לנו עוד עניין חשוב בעניין הזה, ואף שכל עולם שהוא יותר גבוה ונעלה, אין בכוח העוון לפעול בו פגם ורושם גדול כל כך, עם כל זה עונשו גדול יותר. הוא מאיר פה שאלה גדולה. הוא אומר, הרי כמה שהעולם יותר גבוה ויותר רוחני, כך היכולת לפגום בו היא קטנה יותר. כי הכל שם באורות, בדקויות, במקומות מאוד גבוהים. כמה שיותר חומרי וחשוך, כך הקלקול והנזק יותר מציאותי. למשל, כשנבוכדנצר וטיטוס שרפו את בית המקדש, אז בעולם הזה הם פגמו בשריפת בית המקדש. בעולם הרוחני הם גם שרפו את בית המקדש, אבל מהיבט אחר, וכבר ברמה אחרת. וגם זה, עד איפה הם הצליחו לקלקל? עד עולם העשייה. כי הגוי יש לו רק נפש, ששורש הנפש של הגוי זה בעולם העשייה. אבל מה שהם שרפו את בית המקדש, לא הגיע שום קלקול לעולם האצילות, הבריאה והיצירה. כי הנפש שלהם לא שייכת לשם. מה שאין כן יהודי, אפילו מעשה יותר פשוט מלשרוף את בית המקדש, עבירה קלה, השורש שלו מגיע למקומות יותר גבוהים. אבל כאן הוא מסביר, ואף שכל עולם הוא יותר גבוה ונעלה, אין בכוח העוון לפעול בו פגם ורושם גדול כל כך, כמה שהעולם יותר גבוה, כך העוון לא יכול כל כך לקלקל שם. עם כל זה, עונשו גדול יותר. האדם שהקלקול שלו מגיע למקום יותר גבוה, נענש יותר מאשר חברו. למה? כי מי שהוא ממונה לטהר ולצחצח כתרו של מלך, אם השאיר עליו אפילו אבק מועט לבד, אין ארוך בדמיון לעונשו, לעונש הממונה לנקות חצר המלך. אף אם השאיר או הניח בתוכו הרבה רפש וטיט. מי שממונה לנקות את החצר של המלך, והשאיר שם הרבה לכלוך, הוא יענש על זה. אבל לא כמו אותו אדם שהשאיר אבק על כתר המלך, שרואים ששם יש אבק באיזה פינה שהוא לא טיפל בה. למה? כי זה כתרו של מלך, אז דורשים ממנו יותר. אף על פי שהוא יגיד, אבל זה רק אבק, תראה מה קורה אצל ההוא. אומרים לו נכון, אבל הוא במקום אחר, אתה במקום אחר. כך גם הדרישה שהקדוש ברוך הוא דורש מהאדם, בהתאם לדרגתו. ולכן רבו משפטי השם אמת, בשינוי חילוקי העונשים לאין קץ, לכל אחד, כפי מדרגת הפגם בשורש נשמתו, מאיזה עולם חוצבה. יכולים להיות כמה חברים, הולכים למקומות לא טובים, מתנהגים בצורה לא טובה. אבל מגיעים לעולם הבא, רואים מה שכל אחד מקבל בדרגה אחרת לחלוטין. הוא יגיד, רגע, אבל עשינו את אותו דבר, היינו באותה עבירה. אבל אומרים לו, אתה נשמתך ממקום אחר, הוא נשמתו ממקום אחר, כל אחד לפי דרגת נשמתו. עוד הוא מוסיף, גם לא יהיה שווה עונש שני האנשים, מטעם שלא הייתה מחשבת שניהם שווה בעת עשיית העוון. והפגם נמשך בעולמות גם לפי עניין המחשבה בשעת העשייה. עוד דבר הוא אומר, שהמחשבה של האדם היא גם משפיעה על התוצאה של המעשה. ואם האחד ידביק יותר מחשבתו לעבירה, אדם שעשה את העבירה והמחשבה שלו הייתה מאוד להוטה וקשורה לאותו עניין, ודאי שהוא ראוי לעונש יותר גדול, כי אז הפגם מגיע חס ושלום לעולמות יותר עליונים, ומטעם זה השוגג עונשו יותר קל מהמזיד. למה שוגג יותר קל ממזיד? כי מזיד, מה ההבדל ביניהם? הרי המעשה הוא אותו מעשה, ההבדל הוא במחשבה. שהשוגג לא ידע שהיום שבת, או לא ידע שאסור לעשות את זה בשבת. אז נכון שהוא פגם, אבל זה לא כמו אותו אדם שידע. ואז אצלו הפגם הוא הרבה יותר גדול בגלל המחשבה. ולכן אמרו שירורי עבירה קשים מעבירה. זהו שכתוב, היוצר יחד ליבם, היינו שרואה יחד מחשבות ליבם, כמו שפרשו רבותינו זכרונם לברכה במסכת ראש השנה, המבין אל כל מעשיהם. רצה לומר שהיוצר עליון יתברך שמו, רואה ומבין מחשבות ליבם המצטרף אל מעשיהם, ודן את כל אחד כפי עניין מחשבת ליבו שהיה בעת עשיית העוון. שהקדוש ברוך הוא יוצר יחד ליבם, מכיר את כל המחשבות שיש לאדם, וגם את זה הוא מחשיב בשעת הדין על אותה עבירה. וכן אמר שלמה המלך עליו השלום, כי את כל מעשי האלוהים יביא במשפט על כל נעלם. רצה לומר שמלבד העונש על מעשי העוון בפועל, עוד יביא האלוהים יתברך שמו במשפט את כל מעשה. מה זה כל מעשה? מה בא לרבות? את כל הפרטים שמסביב. לגלגל עליה לדונה גם על המחשבה הנעלמה. היה צריך לומר, כי את מעשה. את המעשה האלוקים יביא במשפט. מה זה את כל מעשה? מה הכל הזה בא לרבות? שלא רק המעשה עצמו, אלא גם כל מה שמצורף אליו. לדון גם על המחשבה הנעלמה, איך ובאיזה אופן הייתה בעת העשייה. האם האדם הדביק את מחשבתו בעבירה?
או שעשה את הדברים מתוך כאב, מתוך תחושה כזאת של למה אני עושה את זה, לא טוב לי, אבל הוא מרגיש ככה כבר הוא בתוך הדברים, אז הוא נכשל באותה עבירה. אבל אם הוא גם מרגיש את הכאב בלב, זה פחות חמור מאשר אדם שמתלהט ושלם ממה שהוא עושה. וכן אמר, השם בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה, בדעתו תהומות נבקעו. כלל כאן דרך כלל את כל העולמות. ארץ הוא עולם האמצעי. שמיים הם כלל העולמות העליונים, ותהומות הם כלל התחתונים. זה על דרך המשל הוא אומר, כשיש את העולמות העליונים שהם גבוהים יותר, יש את העולם הגשמי שלנו, ויש עוד עולמות של הסיטרא אחרא, עולמות שנמצאים למטה. ואמר אחר כן, בני אל ילוזו מעיניך. מה זה אל ילוזו מעיניך? כל הדברים האלה של ההשפעות, כלומר כשאתה עושה מעשה, תחשוב על כל העולמות האלה, ואל ילוזו מעיניך, אל תזיז את זה מהעיניים. ולשון עין מצינו כמה פעמים במקרא, נאמר על עניין המחשבה. כמו שכתוב, וליבי ראה. מה זה בליבי ראה? הלב יכול לראות? אלא הכוונה הבין. המחשבה זה משתייך ללשון ראייה. החכם עיניו בראשו. כך כתוב בקהלת. מה זה החכם עיניו בראשו? ומי שלא חכם, העיניים שלו איפה? לא בראש שלו? הכוונה עיניו בראשו, זאת אומרת שהוא מביט במחשבה שלו, חושב על הדברים מראש, צופה את העתיד, לא רץ ואחר כך מתחרט על מה שהוא עשה. מתבונן מראש. ויליזו, מה זה יליזו? מצינו במשנה שהוא לשון עקמומית, כמו נלוז הוא ומליז את אביו שבשמיים עליו. כמו הסתה. זהו שכתוב, בני חוסנה וחמול על עולמות היקרים, שנבראו בחוכמה ובתבונה ובדעת, ויזהר שלא תגרום חס ושלום, עיקום וקלקול לכולם במחשבה אחת, אשר לא טובה חס ושלום. הוא אומר שזה ביאור הפסוק במשלי, השם בחוכמה יסד ארץ. כונן שמיים בתבונה, בדעתו תהומות נבקעו. ואז בהמשך הוא אומר, בני אל ילוזו מעיניך. כלומר, כל העולמות הרוחניים, אל תעוות אותם על ידי מחשבה לא נכונה, שאתה תחשוב בצורה לא טובה. השם יזכנו שנזכה להגיע באמת לדרגות הראויות האלה.